אתם לא תאמינו איפה אני נמצאת. אני עדיין שומרת את זה כהפתעה, כן. אתם רואים את היופי? את המושלמות? כן, רגע. היא מפיקת אירועי אופנה. המגזין היוקרתי פורבס אמר שהיא אחת הנשים הכי משפיעות בארץ. כן, זאת היא. אם הייתם שומעים את פעימות הלב שלי, הייתם מתרגשים כמוני. מרצה בתחום דימויי הגוף, ועושה עוד כל כך הרבה דברים מדהימים לנשים. קבלו במחיאות כפיים סוערות את גאלה רחמילביץ'. גאלה. היי אוש. היי. אהלן. ספרי לכולן מה הטיפים השווים שלך להצלחה. וואו, יש המון, אבל יש קצת, כאילו, זה נשמע מוזר, אבל אני חושבת שהדברים הכי חשובים להצלחה זה אחד, לדעת מה את עושה, אוקיי? להכיר את השוק שלך. אם את בעולם האופנה, להבין שאת בעולם האופנה, את לא מול רק מעצבות אופנה, את עובדת מול קסטרו ו-H&M, שזה פרט שמשנה עולמות ומשנה התייחסות. אז באמת להכיר את השוק שלך כמו שצריך, אמיתי אמיתי אמיתי, לא לשקר לעצמך, כי עם העסק שלך את חייבת להיות הכי ביקורתית ועם יד על הדופק ולהיות הכי אמיתית שיש בעולם. אז זה דבר, להכיר טוב טוב את השוק ולעשות סקר שוק כמו שצריך. סקר שוק זה תמיד מילה כזו נורא נורא גדולה. סקר שוק זה ללכת לקניון ולראות מה יש ומה המחירים שלהם ומה הם מוכרים ומה הטרנדים ואיך הם עושים את זה ומה המבצעים שהם עושים, וזה סקר שוק, אוקיי? זה פשוט. דבר שני, לדעת לאן את הולכת. עוד מילה גדולה, תוכנית עבודה, ביטוי מלחיץ ביותר, אבל כשאני יודעת, גם אם זה לחודשיים שלושה הבאים, מה המטרה שלי, מה אני רוצה להשיג, אם זה סך הכנסה, ואז אני מפרקת את זה לצעדים קטנים שאני יכולה להשיג. אני אעשה פה יריד, אני אעשה שם משהו, אני אעשה פה פרויקט, אני אמצא עוד מחירה כזו או אחרת, ואז יותר קל לי יותר לשווק, קל לי יותר להכין סחורה, קל לי יותר לתמחר. לעבוד בכיבוי שריפות זה הדבר הכי נורא לבעלת עסק, ולא משנה אם את מוכרת מוצרים או נותנת שירות. אני באופן אישי נותנת שירות, אני עובדת עם המון בעלות עסקים קטנות שעושות בעצם מוצרים ומוכרות מוצרים, והעבודה בסופו של יום היא אותו דבר. זה לדעת לאן את הולכת, מה את רוצה, לתמחר נכון, להבין מי הקהל שלך, איך הקהל שלך, וזה הכל. ולא, החברות שלך ואימא שלך ודודה שלך זה לא הקהל שלך והן לא נחשבות, וגם אם הן אומרות שזה מהמם ומה, ברור, זה מחיר מושלם, הן תמיד מקבלות 50% הנחה, זה לא חוכמה, את יודעת, מגידו לך על כל דבר שזה מחיר מושלם. עוד דבר אחרון, עוד טיפ, התמדה. להבין שהעסק שלך זה כמו ילד. זה לא צמח, תבואי פעם בשבוע תשקיעי, מקסימום מת. זה ילד. זה לקום בבוקר ולטפל בו ולדאוג לו ולחשוב קדימה, לחשוב על העתיד שלו, וכל הזמן להשקיע בו ולהיות מאוד מאוד יצירתית. תעשי לך חוק, שזה חוק שמלווה אותי מהיום הראשון שלי כעצמאית. בחיים אני לא עושה משהו שמישהו אחר עשה. אוקיי? תמיד תהיי יצירתית, תחשבי מחוץ לקופסה. נכון, זה נשמע נורא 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 גדול, אבל זה דברים שהם פשוטים. אם מישהי עשתה משהו, זה שלה, זה לא שלי. יש דרכים לייצר גם את החשיפה וגם את ההכנסה וגם את הפרנסה, ולעשות את זה בכיף, לעשות את זה בצורה באמת יצירתית. ואם זה אומר שכולם נוערים לדוכנים בקניון, זה לאו דווקא נכון לך. תחשבי על דרך אחרת, תהיי יצירתית, תהיי מקורית. וזהו, ובעיקר תאמיני בעצמך, כי אם את מאמינה בעצמך ואת נלחמת, גם אם כולם אומרים לך לא, תסגרי את העסק, ואני יודעת, אני במשך שנים רואה החשבון שלי התחנן שאני אסגור את העסק, התחנן, אמר גאלה, אין מה לעשות, התקשר לאמא שלי, הוא אמר לאמא שלי, דברי עם הבת שלך, זה לא ילך. במשך שנים, זה נורא מתסכל, הדרך היא לא פשוטה תמיד, אבל כשאת יוצרת ואת עושה ואת באמת מאמינה ואת באמת לומדת את השוק ואת לומדת מה נכון ואיך לעשות ואיפה לדייק וכל הזמן איך לשפר, כי זה לא נגמר לעולם. אז כל הזמן איך לשפר את עצמך
ואיך לשפר את המוצרים שלך, ואיך לשפר את החשיפה שלך, זה סוד הקסם. התמדה, התמדה, התמדה. נראה לי שיותר מושלם מזה לא יכולנו לקבל. תודה רבה גלה. באהבה ענקית. מהמם. בהצלחה.